אפשר לשלוח דיילת לליווי נוסעים? מעולה. אנחנו רוצים להפתיע בגדול. יש פה משפחת אייגר? זה אתן? ציפור קטנה ברשת לחשה לנו שאתן... אתן באמת עושות לנפה, למה אתן עושות? לטרק, איזה טרק? אנפורמה. חשבנו ככה בלעל לפנק אתכן לכבוד הטרק הארוך והקשה והמייגע שתעשו בערכה של אלים, שתוכלו להתפנק לכן כל הערב. אז זה שלכן. וזהו, איזה כיף. מדהים. אז שתהיה לכם טיסה נעימה, שתהיה לכם חג שמח. ותנו, תנו, תנו. ואין בחירה יותר טובה מלטוס עם אמא לטיול, איזה כיף. נכון. יש לנו שלוש אחיות שטסות הלילה לניו יורק, אז אנחנו רוצים לפנק אותן במתנה. יש להם עוד אחות שנשארה בבית ולא טסה איתם. אחיות של עדי. נכון. היי, שלום. היי. הבנו שלמישהו מכם יש יום הולדת בקרוב, נכון? עדי מאוד רצה להכריח מזל טוב. והיא כתבה לנו שאתם טסות לניו יורק ושיש יום הולדת. אז אנחנו החלטנו לפנק אותך. וכמובן את עדי שנשארת בבית. שזה הכי חשוב. שזה הכי חשוב. גם בשובר שלנו למטוס, לגיצור למטוס. וגם שוברים לכם, כדי שגם עדי תתקלל ושיהיה לכם כיף. אז שלחם לכם המון מזל טוב. בחג שמח. תודה רבה. זוג שהם חוגגים יום נישואים. של 5 שנים. נכון, הם החליטו לתרום. אני מציע אולי לנסות איכשהו להוציא את הנוסע מהמטוס הכי טוב. מצאנו את קובי, נמצאה עבודה. פשוט בערב. אז קובי, מה שלומך? פנטסטי. אתה טס איתנו לבנקוק היום, נכון? תמיד איתכם. אתה רוצה לספר לנו מה מטרת הנסיעה? אשתי ואני נשואים 5 שנים, אשתי תאילנדית. החלטנו לחגוג את החגיגה הזו בצורה שונה, בצורה של נתינה, ו... החלטנו לתרום לבית ספר בתאילנד, בחבל צורים, מחשבים. בעצם אשתך סיפרה את זה לנו בפייסבוק של אלעל, והחלטנו שבגלל שזו חגיגה מדהימה ואין דרך יותר מקסימה להפתיע אנשים, החלטנו להפתיע אתכם בכרטיס טיסה לכל יד אלעל. אני באמת. כן, זה שלכם. ותמשיכו להיות כאלה מקסימים. תודה רבה רבה. ושיהיה לך חג שמח. שמענו שמגיע לך מזל טוב. שמענו שיש לך נכבה ראשונה, רשו לך 4 בנים, רק גברים בבית. אז קודם כל זה מרגש אותנו מאוד. נכון. שלום. שלום. מה שלומך? בסדר, קרה. את טסה היום לניו יורק. לניו יורק? כן. אז אנחנו קיבלנו בפייסבוק המלצה עלייך מקלטך מלי. היא אמרה לנו שאת מאוד מאוד אוהבת טיסות, ואת מאוד מתרגשת לקראת נכון, הטיסה. נכון. ואת טסה לבקר הבת את שלי. הבת שלך, נכון. לחג. היא אמרה שאת מאוד אוהבת דגמים של מטוסים. אני יודעת, אני יכולה לשבת שעתיים באינטרנט ולראות את הדברים. אז אנחנו רצינו להפתיע אותך. איזה כיף. הבאנו לך דגם של מטוס של אלעל. אוי, המון המון תודה. שיהיה לך חג שמח. תודה, גם לכם. ושיהיה לך כיף עם הבת שלך. תודה. אני משוגעת על אלעל. איזה כיף. כן. אוי, איזה סיכה. גם הייתי רוצה סיכה. אנחנו נשיג לך אחת כזאת. בסדר, תודה. בסדר, שיהיה לך חג שמח. תודה.